מי שרוצה הסדר, שמאל, לא שמאל, אני כבר, ההגדרות האלה אולי לפעמים קצת שחוקות, וגם המילה שלום אולי קצת שחוקה, אבל אני חושב שמי שרוצה הסדר, ויותר מזה, מי שרוצה פה פיוס אמיתי בין שני העמים, לא יכול לדבוק בעינינו בשיח של הפרדה. המפתח לשילוב היהודים במזרח התיכון, זה חיים משותפים עם העם הפלסטיני, זה בניית עתיד משותף, ולהפסיק להסתכל על המרחב המזרח תיכוני כמרחב של ג'ונגל. היחס הזה הוא לא יחס רק של ביבי, הוא יחס שנמצא במרחבים מאוד גדולים של הציבור היהודי, כולל מה שמוגדר היום, לא רוצה להגיד שלום עכשיו כדי שלא זה, כולל חלקים גדולים מהאליטות של השמאל האשכנזי. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. הכישלון של אוסלו, זה לא היה שלום. אם אנחנו לא נציג חזון של שלום ונמשיך לדבר על הפרדה, אז זה לא שלום. אני חושב שהאתגר המרכזי שלנו כפלסטינים בישראל, אני לא מדבר עכשיו על תנועת השלום היהודית, אנחנו כפלסטינים, הפרדה באוקטובר 2000 הייתה סתירת לחי לאוסלו. זה לא היה אחרי זה, זה היה באוקטובר 2000, כשאנחנו יצאנו לרחובות ואמרנו, ההפרדה הזאת לא עובדת. העובדה שאתה עושה הסכם שלום, אתה אומר לבית לחם, הנוצרי מנצרת לא יכול ללכת, צריך ויזה בשביל שייכנס לבית לחם, והמוסלמי שצריך להיכנס לאקסה, צריך לקבל אישור. כל הקונספט הזה, שמו אותנו במצב, כפלסטינים בישראל, שמו אותנו במצב, אתם לא חלק מההסדר. כל פעם שדיברתי עם עמי איילון, אמר, הפלסטינים בישראל הם לא חלק. מה זה הם לא חלק? הם חלק מהבעיה, הם חלק מהפתרון, והם חלק מרכזי מהפתרון. ולדעתי, אם אנחנו לא ננפץ את הסיפור הזה של ההפרדה, מאוסלו ומדריד עד מה שמוצע היום, כולל הקמפיין שקיים היום, כולל חלק מה שיש פה, אנשים, זה הרבה יותר, אתה לא שמת לב לעצמך. כל הציבור היהודי בעצם, וגם אנחנו חלק גדול מאיתנו, אמץ לעצמו את השיח הזה, אנחנו לא חלק מהמזרח התיכון, אנחנו מלטה בכלל. אנחנו קפריסין. אנחנו לא, שכנים שלנו לא סוריה, לא ירדן, אנחנו, כשאני עובר באוטו שלי, מחיפה לג'נין, לנבלס, ואני נוסע לירדן, משהו משתנה פה אצלי. ברור לי שאנחנו חלק ממרחב יותר גדול. מי שלא עושה את החוויה הזאת, נשאר תקוע בגטו היהודי, כולל הפלסטינים, אזרחי ישראל. כל העבודה הזאת, כל האמונה הזאת של ההפרדה והגדר ועוד אחד ועוד זה ועוד זה, זה לא בדיוק מביא לאנשים לא לביטחון ולא לתחושה של ביטחון. ישראל היא המדינה שיש בה הכי הרבה מטרש גדר פר נפש בכל העולם, על כל הכדור. בגלל שיש דבר כזה שנקרא סל ביטחון, ומה זה סל ביטחון יישובי? זה אומר שאתה יכול להקים גדר ולהביא מצלמות וזה. ומה קרה? סל ביטחון והגודל שלו נהיה סמל של יוקרה. אז מה זה אומר? גם יישובים פלסטינים בצפון יבקשו שתהיה להם גם גדר. למה? כי זה עניין של יוקרה. ככל שיש לי יותר גדר, ככל שהיא גבוהה יותר, ככה אני שווה יותר, אני מוגן יותר, יש לי יותר ביטחון. ביטחון של מי? לא ידוע. בינתיים, כמו שאתם יודעים, המצב גם הביטחוני, ברמה של הביטחון האישי, זה לא, הגדרות לא עוזרות לזה. הדבר הזה של החלוקה, הדבר הזה של ההפרדה, על לייצר גדר וקלסיפיקציות של אתה בפנים ואתה בחוץ, זה מנגנון קולוניאלי לשמר שליטה. זה מה שזה. עכשיו, תגידו, כן, זה משתנה, ואז עם מדינת הלאום קוראים דברים, ולגבולות יש כל מיני משמעויות, ואנשים יש להם זכות להגדרה עצמית, והכל טוב. אבל אנחנו צריכים להכיר בהיסטוריה של הגבול של עצמנו, ולהבין מה הגבול הזה אומר. והגבול הזה, מה הוא אומר? מה הגבול של החלוקה אומר? אתם שם כי אתם זרים. אתם שייכים למדינה אחרת, אתם שייכים לטריטוריה אחרת. זה יפה לנהל שיח תיאורטי, אוטופי, בואו נסיר את כל הגבולות ונתחבר למזרח התיכון,
לא על חשבון הכאן והעכשיו וההפרת זכויות אדם המטורפת שמתרחשת כל יום בעזה ובגדה המערבית, ועל חשבון דמוקרטיה של אחרים, ועל חשבון, זאת אומרת, זה בעיניי פריבילגי בכלל לנהל את השיח הזה. אני מעדיפה לחטוא חטא קטן של פוליטיקת זהויות בתוך העם שלי ובתוך המדינה שכבר העם שלי יקים לעצמו, ולא לקחת אחריות ולפגוע באפשרות של עם השכן אליי ושחי בקרבי, אוקיי? לעשות את אותו דבר לעצמו ולעשות את התהליך הזה עבור עצמו. ואני אגיד משהו קטן על גדרות, אני לא יודעת, לא נתקלתי במשפט של הגדרות טובות והשכנים הטובים, אבל אני שמעתי בהתחלה שלו גדרות טובות. הגדרות שאנחנו אומרים היום הן לא גדרות טובות בטוח. גדרות שצד אחד מציב במקום ובאופן ובגובה ובמתווה שהוא החליט עליו באופן חד צדדי, לא יכולות להיות גדרות טובות. לא כל הערבים שתומכים בשתי מדינות הם שמאלנים. אוקיי? ואני חושב שלהלביש את פתרון סיום הכיבוש על השמאל, זה פוגע, קודם כל פוגע בסיכוי של המזרחיים שיתמכו בפתרון השלום. כי שמאל זה אנטי-מזרחי, עד היום. ולא בגלל שתי המדינות ולא בגלל הכיבוש, בגלל ועדי סליב. בגלל סיפור יהודי אחר. ולכן הגיע הזמן שתפסיקו לאנוס את המושג הזה של שלום ושמאל ביחד. תפרידו.